חג החנוכה הוא לא רק חג של נרות, דולקים, סופגניות וניצחון המכבים. זהו חג המבטא את הרצון האנושי שלנו לגבור על החושך ולהביא במקומו את האור. וואו, מאיפה הבאת את זה? חכה חכה, יש לי משהו הרבה יותר טוב. הנרות הללו שאנו מדליקים, זה קורה כל ערב במשך 8 ימים, לניסים שבהם עוד לא התנסינו, זו שנפלאו מעינינו. והאורות שעוד לא ראינו, שעשית לאבותינו ושאתה עושה לנו. בימים האלה ובזמן הזה. פשוט לא יאומן, אמבריו, невероятно. אתה ממש, אבל ממש מוכשר. די, נו, תמשיך. להדלקת נר ראשון של חנוכה, אנחנו מזמינים את לשם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קיצה לו ממצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.